מי כוכב של אימא? שלום וברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים. תודה שהצטרפתם אלינו, זה לא מובן מאליו בעינינו. ותראו מי התקבצו בה, במיוחד בשבילכם איתמר פליישמן! לא, באתי במיוחד בשבילך. מה העניין? אכפת לי מהצופים. הצופים הם המונים נבערים בעיניי. מה נשמע איתמר? חסד השם, חסד. טוב לראות אותך. אופיר דיין! שלום, מה קורה? כיף להיות פה, איזה כיף. תודה, ברוכה הבאה. תודה רבה. את אורחת פה, את לא עורכת פה. העורך זה רון ירון. הוא למעלה פה. למעלה. לא את תגידי. תגידי תודה. בגלל זה העיתון נראה ככה. יפה. ברלה קרומבי, רבותיי. מה נשמע, ברלה? ברוך השם, חודש אלול. החודש האהוב עליי בשנה. כן? אך כן, לגמרי. המלך בשדה? כל השנה מחכה לאלול. כן. מה קורה באלול? כאילו, מה, איך אתה מסביר את ה... חוויה כזאת של רוחניות, קרבת אלוקים, יש מלא שיעורים, ערבי ניגונים. ואשריך, אשריך, הלוואי עלינו כולנו. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את חתיך השמאל, הלו, אורי זקי! מאז שהוא אומר חתיך השמאל, אני כבר לא בא אליו וטענות על עמוקה ועמוקה, כי אתה יודע שאצלי אין דבר כזה. מרקח את המכה. בדיוק, אז אני שותק, ורק רוצה להגיד, עורך פה, זה חגי סימן טוב, אתה... זה נכון. זה רון ירון, נכון, נכון. מה נשמע בבית, מה שלום תמר, מה שלום רחל? ברוך השם, כולן בסדר, גם אביגיל בסדר גמור, אנחנו... כן, גם אנחנו אוהבים את חוגי שלו, למה לא? מה, חודש שלו? זקי יהודי מצוי, מניח תפילין, זה, מתפלל, הכל, אנחנו אולי השנה אני אגיד כן, אני לא... עדיין, בכל זאת, בא, אתה יודע, זקי, זה לא פה גולדנברג, אתה יודע. בסדר. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, זה בסדר... אפשר מצלמה אליי, כאילו, בכל זאת, הטלנט מדבר, האנקורמן מדבר. יאללה, בואו נתחיל. טוב, בקיצור, רבותיי, שמעתם את ראש הממשלה שלנו, מר בנימין נתניהו, לא הולכים לבחירות. אני כבר הודעתי את זה מראש היום, הודעתי בימים האחרונים, לא יהיו עכשיו בחירות, אתם שואלים אותי, הבחירות יהיו שנה הבאה, בתחילת שנה הבאה, כנראה במרץ. אוקיי, תרשמו, יש לכם דף עת, תרשמו, סביבות מרץ יהיו הבחירות. פליישמן, מתחילים איתך. א', אני רוצה לשבח את עצמי, אוקיי? גם אני הרגע שיבחתי את עצמי. פעם הראשונה שצדקתי. סבב ב', אמרתי לא יהיו עוד בחירות, היה עוד בחירות. סבב ג', אמרתי לא יהיו עוד בחירות, היה עוד בחירות. הפעם אמרתי אין מצב שיהיו בחירות, והנה גם תרנגול עיוור מוצא גרגר. אבל אני אגיד לך מה ממש מפריע לי. תראה, חל בישראל איזה היפוך בדמוקרטיה שלה, שזה דבר שהוא בלתי נתפס בעיניי. במקום שאנשים שהכי רדו מבחירות בלשכות שלהם זה הפוליטיקאים, מי שהכי רועדים מבחירות בבתים שלהם זה האזרחים. במקום שהם, רק מהמחשבה שהעבודה שלהם תוטל על הכף, כן, הם ירדו בכלל להוציא את המילים בחירות מהפה בסיטואציה הנוכחית, או לפחות, אם אפשר להתחיל קצת לעבוד גם לטובתנו, אנחנו צריכים לשבת עכשיו חודש באי ודאות, לדעת אם אנחנו הולכים לאסון הלאומי הזה, והדבר הזה חייב להתהפך, וחייב להתהפך מהר, כי זה באמת הבסיס של היסוד של הבעיה בדמוקרטיה שלנו. פליישמן, יש 119 חברי כנסת, שלא היו רוצים בחירות. עכשיו, אולי קצת פחות, כי אולי בנט כן רוצה ולפיד. רוב הפוליטיקאים לא רוצים בחירות. אני חושב שהציבור לא רוצה בחירות, כי מבין שבזמן א', שזה מראה על מחלה בדמוקרטיה שלנו, ריבוי הבחירות, וב', באמצע כזאת מגפה בריאותית וכלכלית, זה דבר מסוכן מאוד, ולכן הציבור כרגיל יותר חכם ממי שמייצג אותו. אני גם רוצה שנייה לצנן את ההתלהבות, ההצהרה הזאת שנתניהו לא אומרת שאין בחירות, היא אומרת שאין בחירות עכשיו. זה מאוד ייתכן, יש בחירות עוד חודשיים או שלושה. לא, עוד חצי שנה, זה דוחה את זה בשלושה חודשים. שלושה חודשים אחרי זה, הבחירות. ועוד שלושה חודשים אנחנו נשב פה עוד פעם ונגיד, לאן טעינו שהפוליטיקאים שלנו... די, המצב כבר יהיה כל כך בלתי נסבל, שאנחנו נגיד... אנחנו עובדים בשבילהם ולא בשבילנו, וזה פשוט באמת, אין מילה אחרת לתאר את זה מאשר ביזיון. כל בן אדם שלא היום מתקשר או מפעיל לחץ על אנשי ציבור שהוא בסביבה שלו ויכול לדבר איתם, אומר להם, זה ביזיון שאנחנו עובדים בשבילכם ולא בשבילנו. יש פתרון יותר פשוט, דרך אגב. שביבי יתפטר. לא, אל תלכו להצביע. אם היה 40% בבחירות... טוב, התחלנו עם האנרכיזם שלך, בואו... אנרכיזם! הם רוצים לא להצביע. זה לא פתרון, מי שמרוויח... אני חושב שזה מצוין. סליחה, ברה לחבר שלכם רוצה לדבר, כן, בבקשה. אני חושב שזה מצוין. הרי הממשלה הזאת היא הוקמה כממשלת חירום בגלל הקורונה. אין לה שום התכנות הגיונית לתפקד כממשלה, לא מבחינה כלכלית ולא מבחינה ביטחונית. מדברים פה על שתי גישות כלכליות שונות, שתי גישות ביטחוניות שונות. אין לה שום התכנות אמיתית להתקיים. היא הוקמה כממשלת חירום
חירום, היא צריכה להחזיק מעמד עוד שלושה חודשים, חצי שנה, להנשים אותה, כשהמצב פה קצת ישתפר. אוקיי, ואל תשכחו שיש בחירות בארצות הברית, עד נובמבר יהיו פה עוד הרבה שינויים, כי טראמפ לחוץ על ההסכם השלום עכשיו, אם זה סודן, אם זה אומן, אם זה, לא יודע, כל מיני מדינות שלא שמענו עליהם עדיין. ינון מגל, לצערך יש שלום, מר זקוש, יש שלום לצערך. ראיתי אתמול ניצן הורוביץ צייץ, כאילו משהו נגד השלום עם אומן, עם האמירויות וכל מיני כאלה, השם ישמור. רק רציתם לדפוק את המתנחלים, לא מעניין אתכם שלום, ולא מעניין אתכם שנגעו ביחד עם הערבים, רק שהמתנחלים יפונו מהבתים שלכם. לא, עוד לא סיימתי. ואני אגיד לכם, בגלל זה עד נובמבר יהיו פה עוד הסכמים, עד הבחירות בארצות הברית, ואז נתניהו יגיד, אוקיי, בואו נלך לבחירות, שלושה חודשים אחרי זה יהיו בחירות, אז מה זה יוצא לנו? אנחנו באוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר, פברואר, מרץ יהיו בחירות. תודה רבה, פרסומות. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. טוב, זה היה סגן ניצב ניסו גואטה, שכל העולם עליו עכשיו, על הסיפור הזה, הטריפו לו את האמא, הוציאו אותו מהכלים, לא יודע מה היה שם, הוא טוען שתקפו אותו, הם אומרים שתקפו אותם, כל הסיפורים האלה, כל הדברים, טוב, בוא נתחיל עם הסיפור הזה. פליישמן, אני יודע שאתה, יש לך כאילו גישה, שאתה כאילו סרגל, פלס וכל מכאלה, עכשיו אתה תגיד אפשר וכל מכאלה, ידבר, דבר, שומע אותך, דבר. א', אני לא מאמין שצלחתי למכור את הדבר הזה, שאני סרגל ופלס. ודאי יפה לי. כן, מה אני אגיד על זה? תראה, א', אני לא יודע מה קרה בסיפור הזה, נחקר במחש. אני לא רוצה לדבר עליו, חוץ מזה שהשם ניסו, לקצין משטרה, לא מבשר לך טובות באופן כללי. אני אגיד לך משהו על המשטרה בגדול, אוקיי? בלי קשר למפגינים, שיש הרבה מה להגיד עליהם, אולי נדבר על זה אחר כך. זה מה שקורה כשאתה נותן למשטרה להשתולל ולעשות מה שהיא רוצה במשך כמה עשורים בלי לדבר. זה מה שקורה. כשאתה נותן לממשלה להרביץ לאנשים בהתנתקות, ולערבים בצפון, ולחרדים במאה שערים. אז בסוף הם מרביצים גם לשמאלנים? בסוף, היית מאמין? זה יגיע לשמאלנים. וכשאתה נותן להם, בגלל חקירה של ראש הממשלה, להוציא בני אדם חפים מפשע מהבית ולהעביר אותם תרגיל חקירה, ואף אחד לא מפוטר בגלל זה, כשאתה מקליט אנשים בחדר, זה מה שדברים שקורו בחקירות נתניהו, כשאתה מקליט אנשים בחדר היוועצות עם עורך דין שאסור להיוועץ בו, ואף אחד לא משלם על זה, והמפכ"ל רוני אלשיך יכול לעשות את כל הסיפור של הממד החמישי ואף אחד לא מדבר, גופים כאלה, אין וקום בהם, אתה תיתן להם להשתולל, להשתוללו. אני רוצה רגע להסכים עם איתמר, אני אומר את זה, אבל השאלה היחידה זה האם באמת כביכול יש פה שמאל מול כל השאר. לא? השמאל, ארגוני השמאל, אני הוכחתי פה בכמה תוכניות דבר, ואני שוב מזמין אנשים לטוויטר שלי, ארגוני זכויות האדם והאזרח שמכונים ארגוני השמאל, מתריעים במשך עשור לפחות, וגם יותר מזה, על אלימות משטרה. יש אלימות משטרה בישראל, לצערי הרב זה גם כן משהו שהוא רעה חולה במשטרות ברחבי העולם. הדבר הזה... בשום מקום בעולם לא היום מרשים להתייחס ככה לשוטרים כמו שהם מתייחסים. אני דיברתי היום עם תת-ניצב עופר שומר, עופר שומר, והוא אומר שהפריבילגים האלה משפילים אותם, ומקללים אותם, ומתנסים עליהם, ומאיימים עליהם. תקשיב מה אומרים החרדים בהפגנות שלהם, עם כל הכבוד, זה בכלל לא רלוונטי מה אנשים אומרים. גם אומרים נאצים, ובהתנתקות הלכו עם הטלאי הצהוב וכל זה, זה לא רלוונטי. עם כל הכבוד, זה פשוט לא רלוונטי. שוטרים, גם הוא לא, זה לא איזה לימוד משטרתי, אתה יודע, של שימוש בעלות משהו, בן אדם כמו אחרון הבריונים בבר שכונתי, דופק שם אגרופים, זה גם כן מבזה את המשטרה, מעבר לביזוי של הזכות להפגין. הדבר הזה לא יכול להמשיך, אני אמרתי פה גם צריך בעיניי גם לפרק את יסם ולהקים משהו אחר במקומה בכל הנוגע להפגנות, הדבר הזה לא יכול להמשיך. טוב, בוא, נכון, התנהלות בזויה של, ניסו, אבל... אוי, זה בחקירה, זה בחקירה, מה... מה שאתה רואה פה, עזוב, נו, בחייך. כפרה על ניסו, למה לדבר ככה, זה בחקירה. זה חפות, לא משנה מה. אחלה. אם הסרטון... נראה על פניו. על פניו בסדר. על פניו, כמו שזה נראה, זה נראה לא טוב. לא תקינה. אבל גם צריך גם לשים שנייה את הדברים בפרופורציה ולהסתכל עליהם בהקשר קצת יותר רחב. מתי פעם האחרונה היו אייטמים שפתחו מהדורות חדשות על אלימות נגד מפגינים חרדים שנושאים פרשים, עם סוסים, לתוך הפנים שלהם? מתי בהתנתקות היה על התעללות בנערות בנות 14? זה לא עניין אף אחד, קראו להם אנרכיסטיות, קראו
להם. גיבו את זה, מה זה לא עניין? גיבו את זה וזה לא עניין אף אחד. ועכשיו אני אגיד, בשיא כאילו החוסר ציניות, אם זה מה שיגרום לאנשים להתחיל לשים לב למה המשטרה עושה ולפקח עליהם... טוב שיש את השמאלנים. זכינו, אשרינו שיש את השמאלנים בשביל שאנחנו נתאפס על המציאות. כשעוצרים את אמיר השכל, כשמרביצים מכות לשמאלני, ככה אנחנו יודעים מה מותר ומה אסור. עכשיו הייתם בערוץ 12 על איתמר בן גביר שזכה בהוצאות על הקאת מפגין חרדי ב-2011. אני עוד זוכר בגלת שלא היו ראיינים את בן גביר. המתחרים הגדולים שלכם. בבקשה, בר אלקרומבי, בבקשה. אורי, יש המון המון מחקרים בכל העולם שעוסקים באלימות שוטרים. נכון. והתובנה הפסיכולוגית פה היא מאוד פשוטה. בן אדם מתרגל מאוד מאוד לכוח, וכשלא עוצרים אותו, הכוח הזה משחית. לא סתם אומרים כוח משחית. עכשיו, אני מצטרף למה שאיתמר אמר. הם התרגלו שהכוח אצלהם, ואם אתה לא תעצור את זה ולא תשים לזה גבול, כשזה אצל מתנחלים בהמונה, אז אנחנו רואים מה שקורה פה. אבל זה לא רק... אדוני, הפרו פה את החוק, עשו פה תהלוכה מהכניסה לעיר, הרביצו לשוטר שעברו לו צלעות. כל היום באים על השוטרים. זה חוק מנדטורי, כל הכבוד, נגד החוק. הכי קל לבוא בטענות לשוטרים. זה מרתיח אותי לראות את זה, אני לא רוצה לדבר מתוך פוזיציה. כי אני הייתי בהפגנות וחטפתי מכות משוטרים, חטפתי על ימין ועל שמאל, גם בהפגנות של חרדים וגם בהפגנות של ימנים. הדבר הזה צריך לעשות לו סוף. 100%. אתה יודע מה? אז רק בשביל לסבר את האוזן, בואו תראו את אחד מראשי הקריים מיניסטר, ישי הדס, תשמעו איך הוא... זה אפרופו מה שאמרתי לכם, מדברים בהדנות הזאת, בהתנסות הזאת, תקשיב, שימו לב. אל תתעסקו איתנו, משטרת ישראל, אל תתעסקו איתנו. אנחנו אזרחים נחושים. אנחנו רבים מכם וחזקים מכם, אל תתעסקו איתנו. תודה רבה, ואל תאמינו למילה שאתם שומעים. הבנת מה אני מדבר, אדוני הארץ? אני רואה פה אדם בן 70 ומשהו, נראה, אני מקווה שלא טעיתי בגילו, לא עשיתי אותו יותר מדי מבוגר, שאומר איזה משהו, לא אמר משהו, דברים הרבה יותר חמורים נאמרים, גם בהפגנות חרדים, וגם בהפגנות מתנחלים, ועם כל הכבוד, כן, כן, אם מתנחל היה מדבר ככה, גם היית אומר, אני רואה פה איזה בן אדם, בן 70 ומשהו, כן. כל המשטרת, ברור, ברור. דיבור הזאת, אנחנו מדינה דמוקרטית, הוא גם לא אמר פה שום דבר, לא יודע, עלי, מה זה אל תתעסקו איתנו למשטרת ישראל? מה זה אל תתעסקו איתנו? מה זה? על זה אתה רוצה גם כן לפגוע בו? לא, אני מדבר על המקום שבו הוא נמצא. לא שאני אומר עכשיו צריך להכניס אותו לקלבוש. אתה עכשיו שופט אותו סוציו-אקונומית, כן, איפה האנשים הייתי, תקשיב איך הם מדברים, זה בדיוק, זה מה שאותם שומר דיבר עליו. איך שהם מדברים, איך שהם מתנסים, איך שהם מקללים. ינון, הכותרת האמיתית של האירוע הזה. זה כן עבירה פלילית להודיע מראש שהם מתכוונים לעשות את אותה תהלוכה שלא אושרה עוד פעם בשבוע הבא. מי הם? מה זה הדבר הזה? שהם לא מתכוונים לבצע. אני רוצה להראות לכם, בכל משהו, תסתכלו מה קורה שם, דורכים על דגל, כבר ראינו הכל, התערטלות על המנורה, והתפשטות בלי קשר למנורה, והצדק ליד, והכיבוש משחית, והפגנות של יום האדמה, ומה שאתם לא רוצים. עכשיו תראו לנו בבקשה את הוידאו, הנה, שדורכים על דגל ישראל שם בבלפור. בבקשה תסתכל, זקי, אם אתה רוצה להתנצל בשם המחנה שאתה מייצג פה בשולחן. תסתכל, דורכים על דגל ישראל. אני מייצג את הדבר הזה? זה דבר ביזיון, זה גועל נפש, זה מכוער. אנשים לא חכמים, אבל מה אפשר לעשות? מה זה קשור? זה אומר שכל ההפגנה בגלל השלושה האלה? לא, זה לא בגלל השלושה האלה. זה בגלל שהדבר הזה והאירועים האלה נמשכים כבר מ-2017. דריכות על דגל ישראל. אתה ראית כמה דגלי ישראל היו בהפגנה הזאת? שנייה, דריכות על דגל ישראל. על הרצפה או? לא, על הרצפה מולפים אליו. דריכות על תמונות של נתניהו ששמים על הרצפה. כינויים אנטישמיים לאנשים דתיים, קריאות להיכנס לבית ראש הממשלה ולהסתער עליו, קריאות להטיל מצור על המטוס של ראש הממשלה שלא יוכל לצאת מהארץ. ואתה יודע מה הבעיה של השמאל איתמר? חלק מהדברים האלה בסדר, חלק לא בסדר. איברי מין של שרה נתניהו בהפגנה, תמונות של מנדלבליט בתור שטן. מי עוד זוכר שפעם מנדלבליט? זה היה בצד שהם נגדו. מנדלבליט בתור שטן, ונתניהו בתור איזה יהודי מפעם. זה לא בוואקום. זה לא בוואקום. אתם מתקנים את האלימות שם מתחת לזה. אז עזוב, לשבור טלפון של קומיקאי, לשבור רגל של שוטר, להרביץ אנשים שמגיעים. תגיד לי, אתה יודע מה היה קורה פה בתקשורת עם מתנחלים? ברור, היו עושים כזה דבר? אלון מגל, אם מתנחלים היו עושים את הדברים האלה, מתנחלים עשו את הדברים האלה, מתנחלים עושים את הדברים האלה. אף מתנחל לא דרך ככה את דגל ישראל. הרבה יותר גרוע זורקים בקטאבים על ג'יפים של... בקטאבים, זרקו פעם אחת בקטאבים, זרקו בקטאבים כבר. לא בקטאבים, לא זורקים בקטאבים. זרקו בקטאבים.
הדבר הזה? שנייה, שבוע, שנייה, לפני שבוע. בבקשה, ברה לקרומבי. תודה. מועצת חכמי גדולי התורה, בבקשה. תודה. לפני שבוע הייתה הפגנה על הסיפור של הבג"ץ עם הבית של הרס, שפסק נגד הרס החייל, המחבל שהרג את החייל עמית בן יגאל, אוקיי? ושם היו חבר'ה בשוליים שצעקו מוות לערבים. מה עשה מבוגר אחראי, אבא של החייל הזה ששיקל בן יחיד, עלה לבמה, עצר... ואנחנו מכינו לו כפיים פה. נכון, ומחו לו כפיים. גם אני מכיתי לו כפיים. ואמר שלא יצעקו פה מוות לערבים. מה אתה רוצה להגיד לזה? לא, כי לשמאל אין מבוגר אחראי. שאתם לא... אני כרגע אני אומר לך, דבר הזה הוא דבר מכוער ומחורבן. מה אתה רוצה להגיד? אתה רוצה להגיד דברים שאסור להגיד? אני הייתי בהפגנות בגוש קטיף, שעמדנו פעם עם שלט, אתה יודע, הייתי נער בן 19. אתה אמרת משהו על אלה, על המפגינים, 300 מפגינים מסכנים האלה, שזה שלושה מהם, שזה הופך את זה לשלושה אחוז לאחוז מההפגנה, שאמרו ליאיר, לך תדפוק קטינות. זה, אמרת משהו? מה אמרו ליאיר? צעקו שם, לך, מותר לך ללכת עם קטינות. זה מה שצעקו שם. וידאו, אני אפילו תיאקתי אותך. פעם ראשונה שאני שומע. תיאקתי אותך בזה. תראו לי בבקשה את הקטע עם הפלירטות עם הנאצים, בבקשה עכשיו. מה זה? עושים איזה חרדי שתורות איזה דגל ויש לכל, לכל, נעצרים באותו יום. אוקיי, זקי, בתור נציג הציבור הזה, אתה רוצה להתנצל? אני לא מייצג אף אחד, אני מייצג את עצמי. אני אומר לך שוב, להשתמש במילים כאלה, בכינויים של נאצים, לצערי הרב, זה דבר שהוא לאורך כל הספקטרום, גם אצל החרדים, גם אצל המתנחלים, הבאתי דוגמאות קודם, הדבר הזה אסור. אני אומר לך שוב. אבל תראה מי עוד מפלוטן, תראה עוד מי מפלוטן. שהפגנה בעד ביבי צעקו ליאיר נתניהו, לך ללך עם קטינות. טוב, בסדר, אוקיי. טוב, בסדר. איפה? למה את זה לא קיבלו? שוב, די, צעקו לו, הלכת עם קטינות. תראו מה בוגי את ספרו של יגאל אלה ומלא הפקודות. כמובן שזה מתכתב עם הנאצים, עם ההוראה של היטלר להשמיד את היהודים וכל הדבר הזה. חבר'ה, די. די. השמאל צריך להגיע. כמה אפשר? כמה אפשר עם השמאל? גם אתמול זהבה גלאון ריטוטה איזה ציוץ על גבלס וכל מיני דברים כאלה. די, כמה? נאצים, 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 נאצים. מה? הבנו שיש טראומה מהשואה. הבנו את העניין הזה שהיה טראומה לעם ישראל. בואו נשתחרר, נתקדם. בהתנתקות לא הלכו עם לעצור. וחרדים לא אומרים נאצים לשומרים. חבל שאתה לא מציין מי הביא את הסיפור הזה לראשונה בערוץ 10, אבל לא משנה שטויות. על הטלאי הכתום. אני אגיד לך על זה דבר אחד, אני לא חושב שיכולה להיות בעולם הזה כפיות טובה מאשר יהודי שעומד בארץ החופשית שלו, שהוא יכול לצעוק מה שהמנהיג דיקטטור מצוין, אין בעיה, ולטעון, לטעון שהוא בכלל יכול להבין את המשמעות של להגיד את המושג על השלטון, את הכפוית טובה, ואתה אפס, ואתה בור בהיסטוריה. אני חושב שזה הבדל בין מפגין לבין בוגי אלון. בוגי אלון פה לדעתי. חבר'ה, תודה רבה לכם על הדיון הער הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ואחרי זה נתעסק בשאר אירועי היום. סבבה? סבבה. אהלן, מה העניינים? תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. בצהריים פרסם העיתונאי הכיר המערכת אראל סגל כי משטרת ישראל ניהלה בדיקה לחשדות לכאורה כנגד שר המשפטים אבי ניסנקורן. זאת בגין ביצוע עבירות פליליות בתקופת הבחירות לתפקיד יושב ראש ההסתדרות. על אף שהמשטרה המליצה לסגור את התיק, פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן השאיר אותו פתוח במשך שנתיים. ורק סמוך למילוי ניסנקורן לשר המשפטים, פנה מנדלבליט שמשמש גם כפרקליט המדינה למשטרה וסגר את התיק. אוקיי, אז לפרקליטות הייתה שיטה, קודם פותחים תיק, אחרי זה שמים אותו בצד, אחרי זה מחכים לראות מה יהיה, לאן או למה קורה עם הבן אדם הזה, ואז מחליטים. ויש פה את השיטה של מסמך יצחקי, פותחים לכל מיני אישי ציבור וח"כים ושרים וכל מיני כאלה את התיקים שלהם, ואז זה ליום הדין. עכשיו, מה מתברר, שזה אראל סגל פרסם, שבחודש שניסנקורן נכנס לתפקידו, סגרו לו את התיק הזה, איזה יופי, בוקה ובולקה. מי רוצה להתחיל? אני רוצה להגיד משהו על כל הסיפור הזה. הרי אנחנו הרבה מדברים על שלטון בג"ץ ושלטון הפקידות וכולי וכולי. שלטון בג"ץ וגם שלטון הפקידים לא הגיע משום מקום. שלטון לא נולד אם אין וקום. עכשיו, הוואקום זה בעיית המשילות שלנו, של הימין. דן מרידור והפוליטיקאים מימין, מהליכוד, שהעבירו את החוק של בג"ץ, שהכל שפיט, הם צמחו באיזה ערוגה בימי שלטונו של בגין, וגם בימי שלטונו של שמיר, עם כל ההרצה הגדולה שיש לי לשמיר, שהימין לא שלט. ברגע שהימין לא שלט,
נכנס שלטון בגץ, וגם כן שלטון הפקידים, כל ועדי העובדים וועדי ההסתדרות, לא, הוא הבין את הכוח של בגץ להגן על מיעוטים, ולכן הוא חיזק את מערכת המשפט. מה שקורה עכשיו זו הפיכה נגד הדמוקרטיה הישראלית. אתה צריך לקרוא קצת ז'בוטינסקי, להקשיב לנאומים של בגין, ואז תבין איזה אנשים גדולים הם היו לעומת מה שקורה עכשיו. חמשת הממים גם אפשר? אני מאוד בעד חמשת הממים, מאוד. רגע, רק אם כבר, אם אני כבר מדבר, אני כבר לקחתי את זכות הדיבור. הדבר הזה הרי מצוץ מהאצבע לגבי ניסנקורן עצמו. אצלך היום בתוכנית שמעתי, הנה, עושה לך פרסומת גם ל-103, את יאיה פינק, ראינו את שלי יחימוביץ', התיק הזה נסגר ב-2019. זה לא אותו תיק. אורי, הוא בא לך השיטה הזאת? יחד, השיטה הזאת לא. רגע, אבל חכה, יש כזאת שיטה. זה לא אותו תיק. אתה מבלבל בין שני תיקים. אם יש כזאת שיטה, אני אומר שוב, לא, וגם הבעיה זה הטיוח. פרקליטות היא לא, אם יש כאלה שיטות בפרקליטות, ויש דבר כזה, וגם שם, גם בזמנו אמר את זה כבוד הנשיא, כשהוא היה יושב ראש הכנסת, הדבר הזה צריך להיעלם מהעולם. צריך לבקר את הפרקליטות, צריך לראות מה היא עושה שם, אבל לא להפוך, מה שעושה עכשיו נתניהו... לא לשפוך את התינוק עם המים? נכון. יפה, כן. לשפוך את התינוק עם המים כי התינוק חולה. צריך להרוג אותו, באמת. הנה, הורג תינוקות. לא תינוק אמיתי, זה מטאפורה, אוקיי? לכל מי שלא הבין. לא התכוונתי. צריך לקחת תינוק ו... אחי, זה מטאפורה או לא טובה. לא, ואנחנו גם מתנגדים לאלימות מכל סוג שהוא. במיוחד נגד תינוקות. לא, תראה, אין פה... זה בכלל לא שאלה שהדבר הזה קורה, את מסמך יצחקי. איכשהו טורפדו. צחי הנגבי, יעקב נאמן, רפאל איתן, אביגדור קהלני, רובי ריבלין, וכולם שרי משפטים ושרים לביטחון פנים, בדיוק ביום שהם נכנסו. זה בכלל לא שאלה. אבל האחריות, כן, בסוף היא עלינו. כן, על נתניהו, ואחרי זה שקד שהייתה שרת משפטים, והיום זה כבר בכלל לא משנה, כי כבר מאוחר מדי. היינו צריכים לעשות את השינוי הזה בין 2015 ל-19. הוא לא קרה כי אנחנו חבורה של אימפוטנטים שלא מסוגלים לעשות כלום, והוא גם לא ישתנה בעתיד, כי בכנסת כבר אין רוב לדברים האלה. אז נצטרך לחיות עם זה, ואני כן אגיד מילה אחת. אמרתי את זה כאן שבוע שעבר שדיברו על ניסנקורן, הרבה לפני הפרשה הזאת. הסיבה היחידה שניסנקורן מתנהג ככה במשרד המשפטים, כי זה יחסי כך ותן. אנחנו לא נפתח לך תיק ולא לבני גנץ. נו באמת, נו באמת. ואתה תשמור עלינו. הוא בכלל ידע שיש נגדו תיק. נו באמת. סליחה, אופיר דיין בבקשה. נכון שעכשיו מאוחר מדי וביזיון שהליכוד ויתר לכחול לבן ונתן לשים את ניסנקורן בתפקיד הזה. זה באמת ביזיון. אבל גם ככה אנחנו עוד שנייה הולכים לבחירות. בואו ננצל את זה. נראה מה באמת חושב על רפורמות במערכת המשפט. אני חושבת שהיום יש בעם תמיכה רחבה הרבה יותר רפורמה במערכת המשפט, למינויים, לשרי משפטים אקטיביסטים שידערו קצת המערכת. לא מעניין אף אחד חוץ מהקבוצה הזאת בטוויטר שמתעסק... מה זה הגסות רוח הזאת? זה לא נעים לראות גסות רוח. יש איזה קטע בתקשורת של גסות רוח. זה לא נעים, חברים. זה לא נעים. מה זה להגיד לבן אדם אתה אורח פה? איזה בן אדם, כאילו, אנחנו בדרכו של אברהם אבינו. מה זה הדבר הזה? זה גועל נפש. מה למה אתה צוחק? אני אומר את זה בציון הצינות. אני אומר את זה בציון הצינות. אבל אתה לא עורך. אתה חלק מגל של ריקלין, של רג', כל זה שאני באמת יודע שאני אוהב את זה. אתה יודע, אתה עורך? לא יודע מה עורך, כן עורך, לא. אני לא יודע שם היה התלהטות יצרים משני הכיוונים, ובסוף אלה בני אדם. רק שאחד עליו בשני, והשני ישב שם מושפל. אופיר דיין, לא ראית אותו כל מופתע, מושפל, ואחרי זה הוא אמר, ואחרי זה פה חתכו את זה שהוא אמר שהוא אצלו בישראל היום, הוא מפרסם את גיא פלג רק ברכילות. הכל לא, בסדר. לא, האנשים האלה יושבים באולפנים, חושבים שהאולפן הזה שייך לאמא שלהם, עם כל הכבוד, כאילו, לא אתה כתב שלהם. ומערכת, זה, לא זה, זה מערכת ציבורית. ובועז ביסמוט עורך עיתון, שאמר אותו דבר, הוא אמר, אני שם אותך ברכילות רק, ודברים כאלה. שני אנשים קצת איבדו, התחממו העניינים, כל הכבוד, נו, באמת. תשמע, כשגיא פלג עושה סיפורים על גרביים במקפיא, אז אולי באמת המגיע לא, זה לא, הוא חושב שזה... אבל זה אפילו לא העניין. אבל גם ברק רביד אמר ללימור סלימיאן פעם, אבל אפילו זה לא העניין. העניין הוא הרבה יותר עמוק מזה. נחשף פה, למה מזמינים אנשים כמו בועז ביסמוט לאולפן? למה? לא, נו, למה? למה באמת? יש תקן של ביביס בכל פאנל עכשיו. נהיה כזה תקן של ביביס. נכון, כי אתה צודק, כי עדיף שלא יהיה. עדיף שלא יהיה. תקן של ביביס. אתם זוכרים שהיה... חייב להיות מישהו מטעם השלטון. הם הביאו את
סליחה, יש עיתונאים. רגע, שנייה, אתם זוכרים בתקופה שלפני נגיד 20 שנה, ברפי רשף בבוקר, אם אתם זוכרים, היה פאנל. בן כספית, עמנואל רוזן ועקיבא אלדר יחד עם רפי רשף. בוא נחזור לימים האלה. אתם חוזרים לזה הפוך. כן, ברור. בגלל שבועז ביסמוט. א', אני רוצה להזכיר משהו, אוקיי? יש 1.2 מיליון אזרחים שהצביעו למפלגה הגדולה בישראל. הגיוני שיהיה להם נציג בפאנל. א', זה הגיוני, גם הלכתית. אני פונה מפה לרון ירון, יש בזה היגיון. כנראה שבגלל זה הוא רוצה את זה. רון ירון ידוע בזה שהוא פלורליסט גדול. אבל אני רוצה לספר לצופים פה סוד. כן, כולם התלטים לפעמים בשידור, גם אני, גם זה פה שם. אבל הנה הסוד הידוע, הכי גדול הידוע בתעשייה, בתעשייה, כן, של האקטואליה, כן? וזה אולי גם הסיבה שחלק חוזרים, כמו שקרה לעירית לינור עם אורי אורבך, ימנים, פשוט הרבה יותר נחמדים. באמת, הרבה יותר נחמדים, הרבה יותר מקבלים, לעולם אתה לא תשב כאן באולפן, או מאחורה בקונטרול, ומישהו יתייחס אליך לא יפה. לדבר הזה יש לו משמעות. נו, באמת, עכשיו כל השמאל. אני צודק או לא? תגיד את האמת. פעם מישהו אמר לי על איזה מישהו אחר, אני אגיד פה יציאה, הוא אמר לי, אמר לי זכותו שהוא באמת טיפש. יש גם כן אמירה כזאת, עכשיו אני אמר לי זכותו של גיא פלג. זה טוב. כן, לגמרי. יאמר לי זכותו של גיא פלג שהוא באמת בז לו. הוא באמת בז לו. אצלו הצירוף הזה עיתונאי. ולא שיש לו סיבה אגב. לא, נכון, אבל אני אומר, אצלו באמת בתפיסות שלו, הצירוף הזה, עיתונאי, אובייקטיבי ורציני, בצירוף לימני או ביביסט, באמת לא הולך ביחד, הוא באמת בז לו. טוב. אף נשארי לבד, אנחנו כאן יותר נחקר. טוב, הפרשה הזאת באילת עדיין נחקרת, כנראה שזה לא מדובר ב-30, איך שלא הופכים את זה, גם אם לא יודע מה קרה שם, זה נראה שאנחנו ממשיכים במפגני הבהמיות בחברה הישראלית, אני חושב שזאת תהיה הגדרה נכונה להגיד את מה שקרה שם, בקרב צעירים, ועכשיו בודקים לאן זה יתקדם. בבקשה, כן. ladies first, ladies first, בבקשה. תודה, אני דווקא רוצה, קודם כל אני רוצה להביע את... תנחומים הכנים לבחורה הזאת, שלא משנה כמה שעות אנחנו נשב ונדבר על זה, זה לא יעזור, היא תמשיך להיות שבורה. אבל אני גם רוצה גם להגיד משהו אחר, אני חושבת שהפכנו את זה לתוכנית ריאליטי ברמה מבחילה, שהיום יש פושים אם זה 30 או 29 או 28, אנחנו צריכים לצאת לבחורה הזאת מהווריד, לתת לדין להתמצות, כן לדבר על זה, כן להזהיר, כן לחנך, אבל גם להיזהר, בכבודה של הבחורה הזאת, ולהפסיק לעשות מזה תוכנית ריאליטי, כי זה לא. אני... בבקשה. לא, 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 התחיל כבודו. הוא נעלב שאני אומר המבוגר ממני. אני רוצה לחזור לסיפור פילגש בגבעה, סיפור תנכי, שהוא מלמד אותנו על מה באמת יוצאים למלחמה בעם ישראל. גם כן סיפור על אונס קבוצתי. מלחמה פנימית. מלחמה פנימית. והסיפור הוא שהם יצאו למלחמה עם שבט בנימין, אמרו, זה דבר שאנחנו לא יכולים לשתוק. הבעיה שלנו האמיתית, זה שמחר כולנו נחזור פה לקרוא את העיתון. אגב, תזכיר לנו פילגש בגבעה, אונס קבוצתי, ואחרי זה רצח. ואחרי זה... וביטור הגופה. לא, היא מתה מהסבל. זה היה בשביל לקרוא לשבטי ישראל. ביטור הגופה היה על ידי בן הזוג שלה. היה אונס קבוצתי, אגב, אמרו שם כמה אנשים. הייתה פילגש של אותו אדם. לא נראה לי שכתוב כמה אנשים, אבל הוא... כן, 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 כתוב. אוקיי, אז סליחה. אבל הוא יוצא בבוקר, הוא יוצא בבוקר, רואה אותה מתה, היא מתה מהסבל, היא לא החזיקה, לא מעמד, מה שנקרא את הסיפור, והוא מוותר את הגופה ושולח נתח לכל אחד משבטי ישראל כדי לזעזע אותם. ואז השבטים מתכנסים, אומרים נעלה למלחמה בשבט בנימין, וגם לידור נדר שלא נתחתן איתו. אני אגיד לכם מה מעניין בסיפור הזה של פילגש בגבעה, וזה פרשת השבוע אגב, מישהו אמר? לא, אבל זה לא קשור. לא, זה לא, בעיה תרבותית עם הטיקטוק, עם הפורנו, עם כל, עם התרבות הזאת של זה. לא היה פורנו בפילגש בגבעה. לא היה פורנו, לא היה וואטסאפ, לא היה טיקטוק, לא היה אינסטגרם. אז זה כנראה משהו יותר עמוק הבעיה. בדיוק. ינון, תודה. זה גם כן מענה גם כן לריקלין. כל הכבוד, מה שזה כן, זה חלק מתרבות שיש בה פטריארכליות ושליטה גברית לאורך אלפי שנים, שהיא עכשיו, ברוך השם, מתחילה להצטמצם, אבל כן, יש עדיין תרבות של אונס בכל החברות הכי מתקדמות והכי מסורתיות והכי שמרניות. זה לא קשור, זה לא קשור לבגדים, זה לא קשור לדתיות או למסורת, זה דבר שצריך כולנו להילחם בו. א', אני לא יודע מה זה תרבות, אני באמת, אני לא יודע מה זה. אני לא יודע, מה? תדיר לי מה זה תרבות אונס, כי אני לא יודע מה זה. תרבות אונס זה אומר שלגבר יש יכולת פיזית
לאנוס אישה. זה משהו נגד גברים. זה משהו נגד גברים. לגבר יש יכולת פיזיקה. למה? לא נכון. אלפי שנים יש מושג כזה של אונס נשים על ידי גברים. כן. עובדתית, אז זה תרבותית, מושרש בנו באיזשהו מקום. יש דבר כזה. אפשר להתכחש לזה, איתמר. לא, לא, אני מתכחש לזה, למרות שאי אפשר. נו, באמת. מתכחש לזה שיש תרבות אונס. סורי. אני גם לא יודע למשוך מסקנות חיוכיות. אני רואה את כולם עוד ומה קרנו ומתבעמים. יש פה מקרה נוראי שאת האנשים האלה צריך לעצור. להעמיד לדין ולשלוח לכלא לכמה שיותר זמן אם יורשעו. יש פה בעיית ענישה, הלכתי היום להסתכל. אתה מקל, אתה מקל. יש פה בעיה של הצילומים שמצלמים. שנייה, אבל לא סיימת. סליחה, כבר. ושזה שיש בחורה שמעודדת לאהבות הזה. האונס, כן. כן, לא, אבל מה אני כן רוצה להגיד? לא, אני רוצה להגיד כי זה פשוט גדול עליי. כן, הדבר היחיד שאני רוצה להגיד לכל ההורים שמסתכלים עלינו עכשיו כדי להמחיש את מה שאתה אומר. לכו ליוטיוב, תפתחו את הקליפ מיליון דולר של נועה קירל, שימו אותו על מיוט. על מיוט, אל תקשיבו למילים, תסתכלו על הקליפ, משם תקטע. הנה, אתה חוזר, בדיוק מה שהוא אמר הפוך, לא קשור. לא קשור, לא קשור. קצת יצא, מה אתה? אתה יכול, אני גם נגד החפצה של נשים וכל הדברים האלה. זה לא קשור, זה שני דברים שונים. למה לא? כי כל הכבוד, זכותה של אישה להתאבש איך שהיא רוצה. כי אם לי עכשיו מתחשק לצאת מהאולפן הזה בתחתונים בחזייה, זה עדיין לא אומר... סיור הקיר המיתולוגי של רמי מאירי בחוף מציצים, בו רואים שני נערים מציצים למלתחות אנשים במקום, נמחק הבוקר כחלק ממאבק העירייה באלימות מינית. חופש הביטוי והאומנות הם ערכים חשובים בעירנו, צייץ חולדאי בטוויטר. ולמרות זאת, מאחר והציור נתפס כקבלה של מעשה פסול ופלילי, החלטנו להיפרד ממנו. תראו, כשחרדים צובעים גרפיטי שחור על תמונות של נשים, אז יוצאים נגדם. כשחולדאי צובע גרפיטי על לא גרפיטי, תמונות מוחק. של מוחק, מוחק ציורים של, של מציצים, משבחים אותו. נכון, בדיוק בגלל זה. כי להסתיר נשים, להפוך אותן כאילו לזה אובייקט, שאם אתה רואה אותן, הן מפתות או משהו כזה, זה דבר שלילי ונגד מה שדיברנו קודם. ולמחוק את הדבר של ההצצה של נשים במלתחות, כאיזה דבר קונדסי או שובב, או חלק מהתרבות של סרט, הסרט מציצים, שאגב, בו יש סצנת חצי אונס. אז להחרים את הסרט? לא אמרתי להחרים את הסרט, אני נגד להחרים דברים לעבר, לצפות בו בצורה ביקורתית. אורי, אבל טיפה, אבל אני מסכים איתך שבעייתי לעשות איזה, אתה יודע, העלאה של תרבות המציצנות. ברור שזה בעייתי. כאילו מה, אנחנו כאילו מעודדים פה מציצנות? ברור. מצד שני, קצת, מהמיליה ומהאנשים שכל היום אומרים שאומנות זה אומנות, אז לא הייתי מצפה לחגיגות כאלה. בוא, זה לא קרוואג'ו פה, זה לא פיקאסו, זה משהו שהוא סתם. יש הבדל בין גם תצטרך להסתכל. אופיר, אני שואל אותך באמת, אני כגבר אומר את זה. האם יש הבדל כתמונת נשים מופצות על איילון, כן? האם את בתור אישה לא מרגישה לא בנוח לראות את זה? גם גבר. אני בתור אישה מרגישה... למה אישה שבפוז המחפיצה זה בסדר? אבל בוחרים מכונית עם אישה. אני מרגישה לא בנוח כשאני רואה את זה, אבל זאת אני. ויכול להיות שיש נשים אחרות שמרגישות יותר בנוח, ויכול להיות שהאישה הספציפית הזאת שמוכרת רכב בביקיני מרגישה עם זה בנוח ושיהיה לה לבריאות. העניין הוא כזה. אני, כשהסתכלתי על חולדאי שולח עובדי תחזוקה למחוק את הגרפיטי הזה, ישר עלה לי את הסצנות מארצות הברית שמפילים פסלים וכו וכו. להבדיל. אבל יש הבדל גדול. צריך להסתכל גם על זה. גרפיטי הזה של שני המציצנים אין באמת ערך. אין שום דבר שמרוויח, אין אף אדם שמרוויח מזה שהגרפיטי הזה נשאר שם. אז אם זה יגרום לנשים להרגיש יותר בטוחות שהוא נמחק, אז מה הדרמה הגדולה שימחקו אותו? למי אכפת? נכון, אבל לא, יש פה, מה אני אגיד, אני מרגיש לא נוח כשמוחקים ציור, בסדר? עכשיו, אני לא אומר, יש היגיון בעניין הזה, זה בעייתי. ברור שהמציצנות היא בעייתית, אבל אני לא שומע אפילו מילת הסתייגות להגיד כאילו משהו. על מה? על מה? זה שמחקו את הציור המטופש הזה של מציצים? שזה חוף מציצים. זה השאלה, היה צריך למחוק את הציור הזה. נכון. אני כל פעם הייתי עובר שם, הייתי אומר, אוקיי, משעשע וזה, אבל זה... אתה רואה? מה שכן, ואגב, לגבי ההערה שלך על אנשים באלון, זה נכון גם על גברים, אני אומר את זה גם על גברים. אנחנו צריכים כחברה, שנחליט מה שאנחנו רוצים, אני לא יודע. אבל שני דיוקים שונים. וגם על הקליפ של נועה קירל, אני אומר לך קודם על גברים, לכו תראו את הדבר, זה לא יומן. אבל, לגבי האקט עצמו, כן, אז לא קונה איזה של חולדאי, זה אירוע יחץ, אוקיי? זה אירוע יחץ לגמרי. חולדאי, יחץ? עכשיו מחקתי את שני ציורים, פתרתי את הבעיה, כן. אבל זה בדיוק מה שאני אומר, שזה בכלל גם לא קשור לרעיון שלו, שהוא אמר שהוא ראי לך בפוליטיקה. היה צריך למחוק את זה, בוודאי. אבל מה, נשים שבפוזות מחפיצות באיילון, לא צריך למחוק? גם גברים! מציץ.
מצייץ, עמליה דויק צייצה, קראתי את ההודעה הזו שלוש פעמים כדי להאמין, ראש עיריית בת ים הודיע שלא יכניס לחוף הים את מי שאינו תושב העיר, כי אלפים מגיעים מבני ברק אילת וריכוזים חרדיים אחרים, הוא גם מצרף תמונה, נשמע לי לא סביר ואולי לא חוקי שראש עיר יקבע על דעת עצמו כניסה סלקטיבית לחוף, זה משאב ציבורי. טוב, אני קראתי את ההודעה של עיריית בת ים, זה לא מדויק, הוא לא מדבר שם רק על החרדים, הוא מדבר באופן כללי גם על חופים אחרים שמגיעים גם לא חרדים, ויש שם ריכוזים גדולים של אנשים, וזה בעייתי מבחינת הקורונה. בכל מקרה, משרד הפנים הודיעו לו שהוא לא יכול לעשות את זה, וזה גם מעל את העניין של האסי עכשיו, מה זה חוף פרטי, למי מותר להיכנס, למי אסור להיכנס, וכל הדברים האלה. רבותיי, מה אתם אומרים? מה דעתכם? אופיר, בבקשה. טוב, אני רק רוצה להתייחס לזה שאיך זה הגיע לפינת המציאץ, כי זה חרדים, ולאף אחד לא אכפת, אז זה נגמר בעמליה דויק בטוויטר. בסוף, כשזה היה ערבים, סליחה, באפולה, בגן שעשועים או בשכונות זה, היה על זה מאומה רבתי, והיה צריך גם במקרה הזה לעשות על זה מאומה. זה בכל הכותרות עכשיו, אני לא, זה שהוא הבין במי צייץ, עמליה דויק גם התעסקה בזה במהדורה, באמת. עכשיו נסעתי... זה עשה רעש כמו במקרים אחרים של השכונות באפולה? עכשיו שמעתי את צביקה, אני לא יודע. צביקה ברוט כרגע ראיתי אותו מתראיין במהדורה, אני לא יודע, זה כן עוסקים לזה. כן? כן, רק אני אומר, אגב, וגם כן, הוא טוען שהוא ממשיך, בוא נגיד ככה. שהוא ממשיך. שהוא ממשיך לאכוף, הוא לא מדבר על חרדים, הוא מדבר, אני אתן רק לתושבי בת ים, אני הפכתי את בת ים מהדורה. אבל תתייחסו לעניין עצמו, עכשיו תגידו לי בלי פוליטיקלי קורקט. הוא צריך לאסור את הכניסה של החרדים מאילת ומבני ברק, הוא לא צריך לאסור. אני חושב שיש הבדל בין האסי לבין זה, דווקא לחובת בת ים. לא, שני הדברים הם לא בסדר, אבל יש הבדל בין... מה לא בסדר? שני הדברים, שדובר על משאבי טבע, צריך לפתוח אותם לציבור, צריך להגיע להסדרים. אז ניר דוד צריך להיות הסכנה? אבל... כן? מה? ניר דוד צריך להיות הסכנה? ניר דוד לא צריך להיות הסכנה, צריך להגיע שם איזשהו הסדר שיהיה מקובל לפה. יפה, בסדר. לגבי בת ים, אבל, מכיוון שהיא עיר, שהיא עיר גדולה, וזה לא יישוב שנכנסים, ויש שם חוף ים, הוא לא יכול למנוע, לא מסוג כזה של אוכלוסייה, ובכלל מאוכלוסייה. אין לנו זמן להרחיב בעניין הזה, צר לי חברים. אנחנו נצא להפסקת פרסומות ונחזור אחרי זה. אוקיי, אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו. בואו נמשיך, ברשותכם. צביעות, כן. הנסיעה לאומן היא בעייתית מאוד. ההפגנות, הכל לגיטימי. אני חושב שצריך להיות פה חכמים, ולא רק צודקים. אתה יכול לעזור, להפוך את זה הכי בטיחותי שיכול להיות, או שאתה יכול להגיד, אני סוגר את העיניים ואני לא מסכים לזה, ואחר כך תתמודד עם זה. אומן אומן ראש השנה, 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 אומן אומן ראש השנה. טוב, האמת שהשיר הזה טוב, יכולנו להמשיך פה עוד הרבה, אבל הזמן רץ, כן, בבקשה. אני אפילו גידלתי פאות כדי שרבנו ימשוך אותי מהפאות. כן. אם אני אגיע יום אחד לשמה... לא הגעת? לא, לגיהנום, כאילו, אם תכוון חס ושלום. אוקיי. אני לא מכיר את ה... אני כואב מאוד את זה שלא אוכל לנסוע לאומן השנה ולא אסע, אבל יש לי חברים שזה ממש ממש בנפשם, וזה אצלהם ממש לקיים את מצוות רבם. ואני שומע את פרופסור גמזו מדבר, זה לא קדוש. גמזו. וזה, גמזו זה לא קדוש, וזה מסיבה, וזה הילולה. וכשאני שומע פטרונות, דבר ראשון, זה עושה לי אנטי. אתה לא פטרון ואתה לא תחליט על אף אחד לאיפה כן נכון לו לנסוע ולאיפה הוא לא יכול לנסוע. זה דבר ראשון. דבר שני, אם פתחו את השמיים, ויש מדינות שיכולים לנסוע עליהם, לבולגריה ולמדינות כאלו לנופש, אין שום סיבה בעולם שאתה תתערב לאנשים האלו בחיים ואתה תחליט בשבילהם. דבר שלישי, אני חייב להגיד. עוד שלישי? אין לנו זמן. הוא חייב להגיד. הערה אחרונה, אני חייב להגיד, הגיע הזמן לשפר עכשיו, לייצב את האמון עם הציבור החרדי, לא ללכת נגדו. זה טעות. אוקיי, אז ניסוח לא מוצלח של גמזו, אני לא חושבת שיש מישהו שחולק על זה. במהות, גם אני, היה לי המון תכנונים לטייל בקיץ הקרוב, ואני לא עושה את זה כי יש לי אחריות, ואני מבינה שלא עושים השנה, לא מתאפשר. אבל בנושא היותר מהותי ויותר חשוב. אני הולכת עכשיו להסתבך פה עם כנראה הרבה אנשים שאני הולכת להגיד את זה, אבל כל המנהג הזה של לטוס לאומן, יש לכם פה את הר הבית, ממש כאן בירושלים, ממש לא רחוק מאיתנו, מקום השכינה, קצת יותר חשוב מלנסוע להשתתח באומן, אז אני מזמינה אתכם במקום, תישארו בארץ, תבואו להר הבית, יותר חשוב. טוב, אנחנו פה לא מעודדים עלייה להר הבית, כי יש כאלה שאומרים איזה אסור הלכתית, יש כאלה שעולים, יש כאלה שלא עולים. אני מסתבכת, לא אני, כן, גם אני. אני גם בעד אומן וגם בעד הר הבית. יפה, בעזרת השם שנראה את בית מקדשנו יורד מהשמיים. מאמנו, אמן. כן, תזקי, אתה רוצה להגיד, אתה נוסע לאומן משהו? אני לא נוסע לאומן, אני מבין את ה... צר לי על התחושה של החסידים והקהל הגדול. לא, זה לא הזמן עכשיו לנסוע לאומן, בואו נגיד את האמת. אני מקווה שיצאו שם איזשהו הסדר. גם לא הזמן ללכת להפקיד בו. גם ראש העיר, גם ראש העיר.
רוצה לתבוע את המנהיג הנערץ עליי מכולם, בין מנהיגי ישראל לדורותיהם, את עלבונו של מנחם בגין. מנחם בגין, בעיניי, היסטורית, שני רק לדוד בן גוריון, אבל מבחינתי האישית, הגדול מכולם, וראיתי את הציוצים של ראש הממשלה, וראיתי גם את המודעות שלו בעיתון, על כך שהשלום עם מצרים הביא דמעות ודברים כאלה, והוא שלום לכן לא טוב. השלום עם מצרים הוא חשוב, האקט החשוב ביותר שנעשה בהיסטוריה הישראלית מאז הקמתה. טול קורה מבין עיניך ושל נעליך מעל רגליך, ביבי. טוב, אנחנו כבר כמה וכמה ימים מדברים על פרשת האונס המזעזע באילת, ואנחנו לא מדברים מספיק על מה לעשות כדי שימנע האונס הבא הזה. ומה שצריך לעשות זה בעיקר חינוך של בני נוער. אבל איך אפשר לעשות את זה כשממשלת ישראל הפקירה את תנועות הנוער, גורמת להם להיסגר, לצמצם את הפעילות שלהם ולמנוע כל אפשרות שהנוער הזה יתחנך לערכים טובים? ואני בעיקר מצביעה על הליכוד שהרסו ונותנים לתנועת ביתר למות. טוב, היום ג' אלול, לפני 85 שנים, הסתלק הרב קוק, זכר צדיק וקדוש לברכה, אבי הציונות הדתית, האדמור שלא קראו לו אדמור, והרב קוק זצ"ל כתב באחד מהכתבים שלו באורות הקודש, כתב לעצמו בעצם, מילים מאוד מאוד יפות, שאני רוצה שכל אחד ואחת מהצופות יקשיבו ויחשבו, כאילו הוא אמר את זה להם, בן אדם, עלה למעלה עלה, כי כוח עז בך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי נשרים אבירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך, דרוש אותם וימצאו לך מיד. שנזכה. אמן. זאת הולכת להיות ירידה קטנה מקודש לחול, אבל אתם תשרדו. משהו קטן שהצבן אותי. היום ראיתי כותרות וכמה אתרי חדשות אמינים, שכמה גברים טבעו מסעדה של סגב משה, כי נתנו שם צ'ייסרים לכמה בנות, והם הרגישו שזה הפלא אותם. היה לכם קשה, הלכתם לבית מדינת, צאו מזה. אתם בנים גם, אל תהיו קורבן. הבעיה זה השופט. אוקיי? זה גם השופט, אבל מי אתם בכלל בנים שהולכים להתלונן, כי הפלו אותנו, נתנו לכמה בנות צ'ייסר. צבנתם אותי, אין לי כוח, עזוב. טקס עם הרב קוק זצ"ל, אני רק יכול לספר לכם שכשהוא היה מגיע לעמק יזרעאל, הוא היה מתארח אצל סבא רבא שלי הצדיק. וואו. כן, כן. וואו. מה, במושבות? שהיה גבאי בית הכנסת בבלפוריה. ואנחנו בעזרת השם, קודם כל, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, אני רוצה להגיד תודה לאיתמר פליישמן! ולאופיר דיין, ולברל קרומבי, ולאורי זקי, ותודה לכם שם בבית שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם ניפגש מחר בשעה 9:00, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, אוהב, דקל, אחרינו בועז גולן, ביי. אבל מה עם הרב קוק, נו? בועז, אליך? שידור חי? בועז, מה העניינים? איפה אתה?